המרכז האקדמי פרס התחיל מחלום. חלום שלי ושל עוד אלפי צעירים שלא העזו לגעת בחלום. פגשתי דור מוכשר, עם מוטיבציה ענקית, שרצה להתפתח, להשכיל ולהשתלב בחברה הישראלית. העזנו, חלמנו חזק, והיום כולנו מגשימים את החלום. תמיד חלמתי ללמוד משפטים. חיפשתי מקום אמיתי עם אווירה מיוחדת, שאתה מרגיש שלאנשים באמת אכפת ממך. אז הגעתי למרכז האקדמי פרס. כאן מרצה לא דופק כרטיס, בא, מעביר שיעור, בודק ציונים והולך הביתה. אנחנו מלווים פה במגע אישי את הסטודנטים, אחד על אחד, עד הסיום של התואר. כאן אנחנו כמו משפחה, בעצם בדיוק כמו משפחה. סטודנטים מקבלים מחשב נייד במעמד הרישום. סטודנט יושב בכיתה עם מצגת פאורפוינט שבניתי עבורו. הוא יכול בזמן אמת להיכנס למאגרי המידע ואפילו לנהל איתי שיחה דרך אתר הקורס. למעשה, זו חוויית לימודים אינטראקטיבית עם שפע של אמצעים טכנולוגיים המתקדמים שיש, המאפשרים לנו ולסטודנטים להפיק את המקסימום מהשיעור. פה אם עשית שיעורי בית ונתקעת, אתה יכול להרים טלפון למרצה או לעלות מולה בצ'אט ואפילו בארבע בבוקר יעזור לך. סטודנט שיודע שיש מי שתומך בו ושמלווה אותו הן ברמה האקדמית והן ברמה האישית, יכול להרשות לעצמו להיות יותר נועז, יותר יצירתי בבחירות שלו. שני הילדים שלי נולדו במהלך התואר הראשון. זה לא פשוט. גם ללמוד, גם לנהל עסק, גם להיות אימא במשרה מלאה. אבל פה נתנו לי להרגיש שאני מסוגלת, ועובדה שעשיתי את זה. ובהצטיינות. לפעמים אדם שנפצע מקבל את התחושה שהוא נטל, שיש לו צרכים מיוחדים. במרכז האקדמי פרס קיבלו אותי בחיבוק ובדלת פתוחה. זה היחס שמקבל פה כל סטודנט. אנחנו עושים הכל כדי שכל סטודנט יוכל לממש את זכותו ללימודים גבוהים. זאת מבלי לוותר על השאיפה למצוינות בתוך יצירת דיאלוג אקדמי מופלא. למעשה כל מה שיש פה, הסגל, הצוות, הציוד, המשאבים, הכל מוקדש למחויבות להוביל את הכלכלה, המשפט והמשק בישראל בשנים הבאות. מבחינתי מה שהכי מיוחד במרכז זו שיטת המנטורים. רק כאן אתה מקבל כמנטור את אחד מאנשי העסקים הכי טובים בישראל. אני מבינה את הרצון שלהם להצליח, את הרעב שלהם ללמוד, לדעת. הייתי שם פעם. מבחינתי זו זכות להיות שותפה בהכשרה של העתודה הניהולית של המדינה. אני נפגש איתה, היא מייעצת לי, אני רואה אותה בעבודה, יוצר קשרים לעתיד. זה מה שמכין אותי הכי טוב לקריירה. ההוראה אצלנו היא לא קונפקציה, היא חייתות עילית. בשבילנו זה המשמעות של חנוך לנער על פי דרכו. החלום? לפתוח עסק ביחד. שאיפות? לא פחות מדוקטורט. לצאת לשליחות דיפלומטית בחו"ל. להמשיך לעשות את מה שאני עושה הכי טוב, לשרת המדינה.